חדשות הלילה מתחילות. גורם מדיני בכיר מתדרך הלילה בקייב שישראל מוכנה לממן הטסת פלסטינים מעזה למדינות שיסכימו לקלוט אותם. מה הסיפור? איילת שקד מכישה את הפרסום שהציע לנתניהו חסינות תמורת שריון ברשימת הליכוד. זה ניסיון חיסול, אבל כן? ניסיון חיסול, זה ניסיון להכפיש אותי. שבוע אחרי שמונתה לתפקיד יושבת ראש ועדת ההיתרים על ידי מבקר המדינה, השופטת בדימוס שרה פריש מחליטה לפרוש. באיסלנד מצאו דרך מקורית להזהיר מפני משבר האקלים. הלוויה לקרחון שנמס. We do hope that this idea, quirky as it is, is something that other people use as inspiration. והבובות של ג'ים הנסון חוזרות לנטפליקס. גרסה מחודשת לסרט הקלט של יוצר החבובות. לילה טוב. לפני הכל, כוכבית תזכורת. 29 ימים לבחירות, אוקיי? נפתח הלילה בהצהרה שמגיעה הערב מקייב, שבה נמצא ראש הממשלה, ותדריך לעיתונאים שהם מלווים אותו, אומר גורם מדיני בכיר כך. ישראל תהיה מוכנה לממן הסעות אוויריות לתושבי עזה שיהיו מעוניינים לעזוב את הרצועה. אותו גורם מוסיף שישראל הציעה לכמה מדינות, בהן מדינות במזרח התיכון, לממן מטוסים שיעבירו אזרחים מעזה לנמלי תעופה ייעודיים שיוקמו לצורך כך בדרום. שליחנו לקייב זאב קם אוסר שהעיסוק בנושא הזה אינו חדש, ושזה גם נידון בשנה האחרונה בדרגים מדיניים. בפועל נזכיר, כבר היום רבים מתושבי עזה עוזבים על רקע המצב הקשה ברצועה. מי שיכול. על פי נתוני הארץ, 35 אלף תושבים עזבו בשנת 2018 ולא חזרו. 150 מהם רופאים מבתי החולים בעיר. בינתיים, מדיניות ישראל בשטח מתבטאת בניסיון לשמור על ההסדרה עם חמאס. כתבנו הצבאי משה שטיינמץ פרסם הערב כי לפי נתונים שבידי ישראל, בחודש יולי נכנסו מהרצועה לישראל 19,500 בני אדם. שיא של שנתיים. מרביתם אנשי עסקים וסוחרים, מקצתם הגיעו כדי לקבל טיפול רפואי בישראל. השב"כ, נזכיר, מתנגד לכניסת פועלים מעזה, אבל כן תומך בכניסת סוחרים. ובימים הקרובים יגיע לישראל שוב המתווך הקטרי שבין ישראל לחמאס, מוחמד אל-עמדי. בניסיון להכשיר את הקרקע להעברת מיליוני דולרים נוספים לרצועה, הוא צפוי להיפגש עם בכירים בצמרת הביטחונית הישראלית. ככל הנראה גם עם ראש המוסד יוסי כהן. נזכיר, המוסד מעורב מאוד בביקורים מהסוג הזה, מאחר שלקטר ולישראל אין קשרים דיפלומטיים. נשאר בגזרת הדרום, צהל הודיע היום על הדחתם של ארבעה לוחמים בעקבות ניסיון חדירה מרצועת עזה בתחילת החודש. ניסיון חדירה שבו נפצעו שלושה לוחמים. מפקד חטיבת גולני החליט להדיח את הלוחמים שלא חדרו למגע. בחודש האחרון חוסלו 10 מחבלים פלסטינים במהלך ניסיונות חדירה לשטח ישראל. עכשיו לעדכונים פוליטיים פרופר. איילת שקד, יושבת הראש של ימינה. היא הרי כשלה להיכנס לכנסת באפריל עם הימין החדש. אבל היום למדנו על תקופת הביניים, בין לבין בימין של שקד, לכאורה, כן? על פי הפרסום היום בארץ, לפני שפנתה ימינה, הייתה שקד מוכנה לעשות הרבה בשביל להיות משוריינת בליכוד. כמה הרבה? שרת המשפטים לשעבר העבירה באמצעות אנשיה, כך לפי הפרסום בארץ, מסר לראש הממשלה נתניהו, שהיא שולטת ביועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, שהיא תדאג שתוענק לנתניהו חסינות. הנה תגובתה מהערב לסיפור הזה. ניסיון חיסול, אבל כן? ניסיון חיסול. בוודאי, זה ניסיון להכפיש אותי. היועץ המשפטי לממשלה מעולם לא דיבר איתי על תיקים פליליים שמתקיימים, ובטח לא על תיקי נתניהו, זה הבל אבלים. מעולם אני לא דיברתי על הנושא הזה, לא בשמי. לא בשמי. בתגובה כתובה שקד הוסיפה שאם הדברים האלה נאמרו על ידי אדם כזה או אחר, הם לא נאמרו בידיעתה. וגם ראש הממשלה הגיב הערב על הפרסום, הוא אומר שלא הייתה לו כלל כוונה לשריין את שקד בליכוד. במעבר חלק, לעוד מישהי שמבקשת הערב להתרחק ככל יכולתה מתיקיו של ראש הממשלה, והיא השופטת בדימוס שרה פריש. פריש הרי מונתה לפני שבוע בידי מבקר המדינה החדש, מתניהו אנגלמן, ליושבת ראש ועדת ההיתרים, הוועדה שאמורה להחליט בעניין אישור מימון הצעותיו המשפטיות של נתניהו. והערב פריש מודיעה לאנגלמן שהיא מסרבת להתמנות לתפקיד, וזה קורה לאחר הביקורת שהופנתה כלפי המינוי, על כך שפריש הייתה ממייסדות מפלגת הבית היהודי בין היתר. היום היא כותבת, הוועדה הפכה לחדור משחק במגרש הפוליטי, מקומי אינו שם.
ראש הממשלה נתניהו חשף הערב את המתכון הסודי שלו, לא מתכון לאפיית חלה אוקראינית, אלא פטנט לקבלת סיקור תקשורתי לביקורים מדיניים. הנה. אני פה בביקור היסטורי באוקראינה, אבל ספק אם זה היה מקבל את השדרוג התקשורתי, הוא מלא מקרה החלה. אבל מה אני אגיד לכם? אם זה מה שדרוש כדי שהביקור הזה שמביא הסכם סחר חופשי מורחב, שהוא מביא משרד אוקראיני בירושלים, ועוד דברים חשובים, מיכה, שיהיה ככה. נדבר על זה בהרחבה, זה מתוך הרשתות החברתיות של נתניהו. זה באמת עובד, עובדה. נתניהו שמבקר באוקראינה מתייחס לתיעוד הזה, כן, ברגע נחיתתו שלו ושל רעייתו שרה אמש בקייב, טקס קבלת הפנים המסורתי של מנהיגים זרים באוקראינה, שבו הם תואמים או מוזמנים לטעום אפה שנועד לסמל שפע ופרנסה. לחם ומלח. ראש הממשלה בצע חתיכה מאכלה, אכל אותה, העביר חתיכה נוספת לרעייתו, הסתכלה, השליחה באלגנטיות על הרצפה. אין שום סיבה הגיונית לחשוב שנתניהו התכוונה להעליב את המסורת האוקראינית, אבל התקרית כן סוקרה בכמה מאתרי החדשות שם, ואחדים מהם ראו בכך חלבון. נתניהו זה סקנדל. И без скандалу дружина премьер-министра Израиля Сара Нетаньяху. Бенямин Нетаньяху съел кусок, затем отломил еще один и протянул супруге, но она не стала есть крова и бросила его на землю. סקנדל. לא רק פחממות, היו גם ברכות הדדיות של נתניהו ושל הנשיא הטרי ולדימיר זלנסקי, דמות פופולרית בקרב עולי ברית המועצות בישראל. מה שעשוי אולי לרמז על קהל היעד שהביקור נועד לו, למצביעי ליברמן. אבל הנה בחזרה לסדר היום בקייב. We would like to see is not merely the exchange of technology and the involvement of Ukrainians in our high-tech industries. We'd like to see Israeli high-tech investments, joint mutual investments here in the Ukraine. במהלך הביקור הכריז זלנסקי שיפתח בירושלים משרד לשיתוף פעולה בנושא הייטק. שני המנהיגים גם השתתפו בטקס בגיא ההריגה בבאבי יאר, שם טבחו הנאצים בעשרות אלפים יהודי אוקראינה. Український народ завжди пам'ятатиме про ці злочини проти людства. Ми ніколи не забудемо, до чого призводить ксенофобія та расизм. Шалом ле мар Цві Маген. שלום. שגריר אוקראינה לשעבר, שגריר ישראל באוקראינה כמובן, דיפלומט, איש מודיעין עתיר זכויות, כיום חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS. אני רוצה להתבונן איתך רגע מהצד על יחסי אוקראינה-ישראל בשנים האחרונות. מה המצב ומה ביקור כזה בתזמון הזה יכול לשנות? אוקיי. אוקראינה מדינה גדולה, יפה וחשובה, אבל בשנים האחרונות כל מכלול היחסים בין ישראל לאוקראינה מתפתח בצילה של רוסיה, בצילה של יחסי ישראל עם רוסיה, מסיבות מובנות, ואם לא מובנות אז אני מסביר, רוסיה... אפשר להניח שכמובן גם פוטין היה צריך לאשר מן סוג כזה של ביקור, לאור הרגישות עם הגבול הצפוני כאן בסוריה. הוא היה צריך להיות מודע, ולפחות נתניהו היה צריך לקחת בחשבון את יחסו הפוטנציאלי השלילי של פוטין לכזה מהלך. עובדה שנתניהו, בתור ראש ממשלת ישראל, במשך כל השנים האחרונות, נמנע מקשר בוטה מדי, גלוי מדי עם אוקראינה. אוקראינה הייתה משנית במכלול היחסים עם ישראל. אז לכן המהלך הזה הוא לא רק, אפשר לייחס את זה לכל מיני היבטים, אבל הוא כשלעצמו הוא גם מהלך מדיני, ופה צריך לקחת בחשבון מה שקרה באוקראינה. זה לא רק ביקור בענייניו של, נאמר, ראש ממשלת ישראל. באוקראינה התחלף הנשיא, יש נשיא חדש, יש שינוי מדיניות אחרי שנות חמש שנים עוד מעט, כן? יותר אפילו, של עימות רוסי-אוקראיני, ממש מלחמה, בגיבוי מערב שמעורב, מערב ארצות הברית ונאטו מעורבים לצידה של אוקראינה, וזה הפך להיות שדה מערכה מרכזי היום בין שני חלקי העולם האלה. זה בעצם מה שקורה שם. אז יש תפנית. אז מה זלנסקי בעצם מנסה לעשות בהזמנה הזו? כלומר, מה האינטרס האוקראיני כאן עכשיו? אז האינטרס, קודם כל הוא מנסה להיבנות, להיפתח לעולם ולבנות דימוי של מדינה שנמצאת ומקיימת יחסים טובים עם מדינות חשובות אחרות בעולם. זה נותן לו גם קרדיט בתור ראש מדינה חשוב. מוכר לנו, כן. מן הסתיו. וזה גם בסופו של דבר משרת את הפתיחות כלפי, נאמר, שינוי כיוון. והוא רוצה לשנות כיוון, הוא משדר סימנים של בעצם שינוי מגמה ביחס לרוסיה, ביחס לנכונות להידברות.
אמנם יש מאמצי הידברות מזה מספר שנים לאחור, אבל הוא נותן לזה כאילו תנופה נוספת, ובתוך כך חייבים לציין גם את ארצות הברית, כנראה היא השחקן המוביל, למרות שלא רואים אותה עכשיו בקדמת הבמה. גם טראמפ בוחש? טראמפ בוחש כל הזמן, וטראמפ כנראה דוחף את זלנסקי להידברות, ככה זה נראה, ופוטין מצידו בהחלט מוכן להידברות, למרות שהוא בפוזה כמובן של hard to deliver ו-hard to... קשה להשגה. אז אפשר להבין ככה איך זלנסקי הולך בין הטיפות, מצד אחד מכריז שיפתח משרד בירושלים, מצד שני מחבר את זה להייטק, לא הולך ממש עד הסוף. יש את המכלול הדו צדדי מבלי לזלזל, אבל אם כבר פתחנו בנושא הבינלאומי, לא מן הנמנע שיש פה ממש של כל שלושת השחקנים להגיע להידברות, ולנתניהו יכול להיות שם תפקיד. בהחלט. זה כיוון אחר. זה הכיוון. על זה מדובר, ולכן הוא סוג של go between, הוא סוג של מתווך, פוטנציה. ויש קולות ורמזים מכל הכיוונים שזה אכן יכול להיות דומה לאמת. אני רוצה להזכיר שנתניהו כבר שימש ככזה. אם אנחנו זוכרים את מפגש שלושת יועצי הביטחון הלאומי של ארצות הברית, רוסיה וישראל, אצלנו זה היה בישול של בסופו של דבר נתניהו. וזה נזקף לזכותו, מה לעשות? ואותו דבר יש לנו בפוטנציה כאן. הוא נחשב לאחד שכן מקורב לפוטין, כן מקורב לטראמפ. וככזה הוא יכול להעביר מסרים. אז לא שהוא מביא מסרים, יכול להיות שהוא גם מביא מסרים, אבל הוא קולט מסרים ומנסה להציע כיווני פתרון. הסיפור הזה עם החלה, תסלח לי שאני רגע לוקחת אותך לשם, זה מנהג שיצא לך להכיר, אני מניחה. לא יודע. האוקראינים באמת נעלבו מהעובדה ששרה נתניהו פיזרה אותה לרצפה? קשה לי להאמין. זה סתם עניין שאנחנו כאן מנפחים, כמו שנתניהו קוראים? התקשורת, איך הוא רואה? סתם. אני הסתכלתי על ה... בהתחלה זה נשמע נורא, חשבתי, היא זרקה את זה, לא, היא לא זרקה. היא סתה למסמס. לא, במקום להכניס לפה, היא חשבה שמספיק הטקס, ביצעה את הטקס באופן חלקי. אז הציגו את זה כאילו אלבון לאומי צורב, וסך הכל מדובר פה איזשהו מנהג מאוד מקובל באוקראינה, שכל מבקר בכל מקום מקובל לקבל אותו באופן עממי עם לחם ומלח. זה טעים? כמה כאלה כבר יצא לך לנגוס בקריירה? יצא לי, כן. מתחמק בדיפלומטיות. נדרשתי להרזיה רצינית אחרי התפקיד הזה באוקראינה. צבי מגן, שגריר ישראל באוקראינה לשעבר. תודה רבה שבאת אלינו הלילה. לילה טוב. לילה טוב, עולה קולו שלי. חזרה למזרח התיכון, שוב כמה קילומטרים צפונית מכאן לסוריה. מלחמת האזרחים שם נמשכת כבר 8 שנים, היא עשויה להגיע בקרוב לסיומה במצחון צבא אסד. אחרי שבועות של קרבות במחוז אידלי, באחרון שנותר בידי המורדים, הצליחו היום הכוחות של אסד להיכנס לעיר חאן שייכון, שיושבת על צומת אסטרטגי בין חלב לדמשק. והפצצות האלה, עתידות ככל הנראה להכריע את המעוז האחרון שבשליטת המורדים ב5 השנים האחרונות. כתב תחום הערבים כאן רוי קייס דיבר היום עם פעילי האופוזיציה על המצב באיראן. يعني حرب ضخمه جدا قصف قتل جرحى تدمير مدن مسحها عن الخارطه الجغرافيه يعني تغطيه اعلاميه رديئه تعرض بشكل يومي لقصف جنوني من قبل قوات النظام. عدد النازحين خلال أسبوع 122 ألف عائلة نسحت من ريف إدلب الجنوبي. אגב, חאן שייכון היא אותה עיר שמשטרו של אסד ביצע בטבח בנשק כימי לפני 2 שנים, בתקיפה שהובילה לתגובה הצבאית האמריקנית הראשונה נגד הצבא הסורי. לפי מרכז המעקב הסורי, ב4 החודשים האחרונים נהרגו בקרבות באידליב כ3,500 בני אדם, מתוכם כ1,000 אזרחים. ועומדן ההרוגים מאז החלה המלחמה בסוריה ב-2011 מוערך ב500,000, עם יותר מ5 מיליון בני אדם שהפכו לפליטים. עניין אחר. קריירת האימון של דיוויד בלאט מלאה ברגעים שבהם התמודד בהצלחה עם משברים, דברים שנראו באמת חסרי סיכוי, והיום הוא חשף אחד כזה, אבל מהחיים הפרטיים שמחוץ לפרקט. המאמן של אולימפיאקוס היוונית הודיע, אני חולה בטרשת נפוצה. בלאט בעבר, מאמן מכבי תל אביב וקליבלנד ב-NBA, סיפר בפתיחות על המחלה שהוא מתמודד איתה במכתב שפורסם באתר הרשמי של הקבוצה היוונית שלו. למרות הכל הוא מתכוון להמשיך לעמוד על הקווים, זה מה שהוא מספר בשיחה עם כתבנו ליאן וילדאו. האמת שזה מקשה, אבל זה לא בלתי ניתן להתגבר על הדברים האלה. זה לא הכי נוח או הכי נעים תמיד, אבל
יודע, שיש מצבים כאלה, צריכים ללמוד איך להתמודד וגם להתגבר. ולהתגבר מבחינתך זה להמשיך לאמן כדורסל אפילו. זה דווקא עוזר. אתה מתרכז בדברים אחרים ומשקיע את זמנך לעסוק בדברים חיובים. לאמן וגם לנצח. מהי בדיוק טרשת נפוצה? מחלה כרונית היא פוגעת בתפקודם התקין של תאים במערכת העצבים ומשפיעה על תפקוד הגוף כולו. למחלה הזאת יש כמה דרגות חומרה. היא לא תמיד נראית לעין. בשנים האחרונות התפתחו טיפולים שיכולים לעצור את התקדמות המחלה ולשפר את החיים של החולים בה. נוסף על כך, המודעות למחלה עלתה לא מעט בזכות מפורסמים, ידוענים בארצות הברית, שסיפרו בפתיחות ממש כמו בלט על ההתמודדות שלהם איתה. בפברואר האחרון הייתה זו השחקנית סלמה בלר. I was a little scared of talking, and even my neurologist said, no, this will bring a lot of awareness, because no one has the energy to talk when they're in a flare-up. But I do, because I love a camera. עכשיו לפרשת הירי בסלומון טקה. חודש וחצי לאחר שנורה למוות בידי שוטר, נמשכות הפגנות המחאה של בני העדה האתיופית, של יוצאי אתיופיה בכל רחבי הארץ. מחאה שאולי יותר מכל מבטאת את משבר האמון הגדול מול רשויות המדינה. להפגנה שנערכה אמש מול ביתו של שר המשפטים, הגיעה אחותו של סלומון, ימי. אתם צודקים, אבל אתם סתם מתעללים בילדים קטנים. כן, גם הלילה הפגנה מול ביתה של ראשת מחש, קרן בר מנחם. מה בעצם מבקשים המפגינים? שלום לכתבת הרווחה שלנו, נופר משה. טוב, קודם כל יש פה באמת את משבר האמון שניכר כאן מכל פינה. חודשיים אחרי מותו של סלומון טקה וימי טקה, אחותו בוחרת שלא לדבר בכלי התקשורת המסורתיים, אבל יש לה מה לומר. אתמול אנחנו רואים אותה מול ביתו של שר המשפטים אמיר אוחנה בתל אביב, ולא בפעם הראשונה. חוסר האמון הזה בכלי התקשורת הוא משהו שמלווה את המאבק הזה מראשיתו. בואי נתעכב אולי על דרישות המפגינים. הדרישה הראשונה היא הקמה של ועדת חקירה בלתי תלויה בראשות שופט, זאת למרות שהמחלקה לחקירות שוטרים אינו גוף בלתי תלוי שקשור למשרד המשפטים ולא חפוף למשטרה. ובכל זאת המפגינים דורשים הקמה של גוף חקירה נוסף. דרישה נוספת היא פרסום הירי בסלומון טקה, זאת למרות ההודעה המפורשת של מח"ש על כך שלא קיים תיעוד כזה. נאמר שהמפגינים, למרות ההודעה הזאת, מגיעים ערב ערב ודורשים את פרסום הסרטון. בואי נחזור אולי לחקירה עצמה. כבר לפני חודש סיימו החוקרים של המחלקה לחקירות שוטרים באיסוף העדויות והמידע. החקירה הסתיימה וכעת כל המידע הועבר לפרקליטי המחלקה שצריכים להחליט עכשיו האם להגיש כתב אישום ובאילו סעיפים. צריך לשאול את השאלה למה עדיין לא התפרסמה החלטה כזו או אחרת. יש שאומרים שהדבר הזה אולי נובע מהרצון של מח"ש לחכות עד שהמחאה הזאת תדעך לחלוטין. תודה רבה, נופר. עכשיו אנחנו להחלטה סמלית בעיקר, שצריכה להתקבל, ונזרקת בחודש האחרון הלוך ושוב בקו חיפה ירושלים. ראש עיריית חיפה, עינת קליש רותם, הורתה היום לעובדי עירייה שלא לתלות סממני זהות שאינם סמל המדינה, במקומות שבהם ישנה קבלת קהל, עד לקבלת הנחיות חדשות מהמשנה ליועץ המשפטי לממשלה דינה זילבר. עכשיו, כשהיא אומרת סממני זהות, ראשת העירייה, למה היא מתכוונת? למשל, לדגל גאווה של תלתה ספרנית בספרייה עירונית בחיפה לפני חודש, ועורר בין היתר גם ויכוח קולני בישיבת מועצת העיר. בעקבות האימות הזה פנתה קליש רותם לעורכת הדין זילבר, וביקשה ממנה להכריע אם להתיר לעובדים שמקבלים קהל לתלות בסביבת העבודה את דגל הגאווה, או להניח דגלון על השולחן. זילבר החזירה את הכדור למגרש של קליש רותם והשיבה שלעירייה, בהיותה המעסיקה, יש סמכות ניהולית להסדיר את כללי ההתנהגות של עובדיה, כפוף לעקרונות חופש הביטוי. אבל ראש עיריית חיפה לא הסתפקה בתשובה הכללית הזאת, וביקשה מזילבר להבהיר, מותר או אסור לשים דגלון גאווה על השולחן. ועד שתתקבל התשובה, האיסור על הצגת סממני זהות, דגלי גאווה, בעיריית חיפה, נשאר בתוקף.
אני מפציר בראש העיר לחזור בה, לא להיכנע לקיצוניים ולתת לקהילה הגאה בעיר להמשיך ולהתפתח ולהרגיש בטוחה ושווה. את לא צריכה ייעוץ משפטי כדי לדעת שזה הדבר הנכון לעשות. הנה דרך אחרת להביע מחאה. באיסלנד ערכו אתמול טקס הלוויה ראשון לקרחון. כן, הלוויה לקרחון. ראש ממשלת איסלנד, שמה קטרין יעקובס דוטיר, ועוד 100 מדענים, אקטיביסטים ועיתונאים טיפסו יחד במשך שעתיים במעלה הר געש, שבפסגה שלו היה פעם אוק יוקות. עכשיו המקום הזה נקרא רק אוק, בלי יוקות, שזאת המילה האיסלנדית לקרחון. הנה, כך זה נראה ב-1890, מבט מלמעלה, זו כמובן הדמיה של נאסא, על הקרחון שכיסה 16 קילומטרים רבועים. וכך איסלנד מאבדת 11 מיליארד טונות של קרח מדי שנה בשנה, וכל 400 הקרחונים שלה צפויים להיעלם עד שנת 2200, אלא אם מישהו יעשה משהו. כן, היום נוכל לראות, זה נראה שאריות. בשנת 2012 נמדדו במקום רק 700 מטר רבוע של קרח. המשתתפים בטקס הלוויה הזה של הקרחון הזהירו מפני השפעת המשבר, משבר האקלים על המדינה, ש-11% משטחה מכוסה קרח. חלק גדול ממשק החשמל שלה מבוסס על אנרגיה שמופקת מזרימת נהרות של קרח שאפשיר. אז הם קראו קטעי שירה, נשאו הספדים, גם עמדו דקה דומייה. בסוף הם קבעו במקום לוח זיכרון. מעין התנצלות לפני הדורות הבאים. כך נכתב שם, אני אקריא לכם בזריזות. ב-200 השנים הקרובות כל הקרחונים שלנו צפויים ללכת באותה הדרך, נכתב שם. הלוח הזה הוא הצהרה על כך שאנחנו יודעים מה קורה, יודעים מה צריך לעשות, רק אתם יודעים אם עשינו זאת. We do hope that this idea, quirky as it is, of creating a memorial to a falling glacier is something that other people use as inspiration in their communities as well. We're all hoping very much that that understanding of the acceleration of this climate crisis will lead the Scandinavian countries and Germany to declare themselves world leaders in combating the climate emergency. הבובות של ג'ים הנסון חוזרות, אולי תמיד היו כאן איתנו, עכשיו בגרסה למבוגרים. בסוף החודש תעלה בנטפליקס גרסה מחודשת לסרט הקאלט, סרט הפנטזיה של יוצר החבובות משנות ה-80, הקריסטל האפל. Our world is at risk from the darkening. What is the darkening? Behold. שלום, אילן סביר. שלום, שלום. טוב, חשבתי איך להציג אותך, יש טייטל ארוך, אבל אז אמרת לי עכשיו שאתה רגיל להיות באולפנים. אני בובנאי. אבל לא מעל השולחן, אלא מתחת. כן. וזה מבחינתי בספר הכל. בתוכניות טלוויזיה הבובנאי תמיד למטה, והבובה היא זאת שלמעלה. או בסרטי קולנוע, תמיד מוחבאים בתוך כל מיני. אז שלום פופיק, שלום למנהל, איך זה נקרא? אגף מרכז תיאטרון הבובות בחולון. והרבה מאוד מהבובות שמלוות אותנו לאורך השנים. פופיק יחזור לחינוכית, אוטוטו. אתה המומחה שלנו לעניין של הנסון, ורציתי לשאול אותך, דווקא בעידן כזה של כל הזמן חידושים וחידושים, למה נטפליקס דווקא בוחרת לחזור לבובות ולא בוחרת לאלמנט אחר לדעתך? א', אלמנטים אחרים קיימים ומתקיימים כל הזמן גם בקולנוע וגם בטלוויזיה. כן, זה יכול להיות שמחפשים את החידוש ואת הריגוש, ובזה תמיד יש, לדעתי. הסדרה בנטפליקס פונה לכל המשפחה, כך שלילדים לפעמים זה אולי מובן מאליו, למבוגרים קצת פחות. ועדיין בבובות יש משהו שקשה מאוד להשיג אותו בכל הטכניקות הקולנועיות האחרות. אפשר לעשות איתן הכל, בעצם. כמעט הכל, כמעט הכל. הבעיה הגדולה של בובה שבדרך כלל מחוברת למפעיל. וזה דבר שמאוד מאוד מסבך וגם מייקר לפעמים עלויות הפקה, ולמרות זאת בנטפליקס החליטו שהם משמרים את אותו דבר שהתקיים בסרט, וזה באמת ההפעלה של הבובות דרך בני אדם ולא ממוחשב. טוב, באיכות זה נראה מדהים. מסביב זה ממוחשב, הבובות עצמן מופעלות באמת בטכניקות, אותן טכניקות משנות ה-80? כן. שזה אומר בן אדם אחד, הרבה מאוד אנשים, מנועים שמופעלים על לחץ אוויר, לחץ שמן, מנועים ממוחשבים, ואז זה היה גלי רדיו. וואו. בוא נראה איך ג'ים הנסון בעצמו מסביר איך הוא מפעיל את הבובות אז בשנות ה-80 בסרט המקורי. How does he see where he's going?
He's able to, I'm not quite sure. I think there's no one in there, actually. I think that's, he's alive. Is it not a little sort of machine inside? Yes, actually, we have, in a lot of our characters, we would have a small television monitor inside. Inside? And Robbie is probably in there watching television right now. But the physical effort must be monumental. Yes, indeed. Can indeed. You indicate how he is at this moment? Well, it's a very difficult position, and he's bent over on his haunches, and I find it, you know, I tried going in one early on, and I could hold this position only for probably about 10 or 15 seconds. ג'ים הנסון, שנים ספורות אחר כך הוא נפטר בגיל צעיר מאוד. ב-1990 מדלקת ריאות. אבל כבר אז, בתקופה הזאת, הסרט המקורי היה פריצת דרך טכנולוגית אמיתית. אמת, אמת. עבור הסרט, החברה של ההנסונים קנתה בית דואר גדול בפאתי לונדון, והקימו שם את מה שהיום זה כבר נודע, ג'ים הנסון קריצ'ר שופ, מפעל הבובות של ג'ים הנסון, שגם בארץ, אגב, הבובות של שקע ותקה, שהשתשבו בפרסומות, נבנו שם. ולצורך הסרט הם פיתחו טכנולוגיות של, שהיום נודעות בשם אנימטרוניקס, והשתמשו בהם בהרבה מאוד סרטים. אחד הדברים שמאוד עזר וגם מאיץ את הפיתוח, זה שבמקביל צילמו את מלחמת העולמות, ומהפקה של מלחמת העולמות, ג'ורג' לוקאס פנה אל ג'ים הנסון כדי שיעצב את הדמות של יודה, ופרנק אוז, שהוא שותפו של ג'ים הנסון לבימוי הקריסטל האפל, הוא זה שהפעיל את יודה, ו... היו יחסי גומבין בין שני הסרטים, וזה עזר לפיתוח של הדארק קריסטל. זאת הייתה גם החלטה מעניינת מבחינתו לעזוב את עניין הבידור והחבובות שהצליח כל כך טוב, וללכת לעולם הפנטזיה דווקא, נכון? החלטה מודעת, כן. החלטה מודעת שהתחילה במפגש שלו עם האיורים של בריאן פרוד, שהיה מאייר בריטי שנודע בשל הנטייה שלו לאייר פיות, גנומים, אלפים, טרולים, והיה לזה את הטאצ' הפרטי שלו, וכשג'ים הנסון ראה את זה, זה הדליק אצלו את הרעיון לעשות את הסרט, והייתה ביניהם סדרת מפגשים לאורך תקופה מאוד ארוכה. העלילה הגיעה אחר כך. העלילה הגיעה, לפחות לפי הכתובים, העלילה הגיעה בעקבות סופת שלג ששיתקה את נמל תעופה קנדי, וג'ים הנסון ויחד עם ביתו. הלכו ללון בבית מלון בשדה התעופה, ושם נולדה עלילה. אבל למעשה, הסרט התחיל כסרט ללא עלילה. הם פיתחו הרבה מאוד זמן את העולם דרך הדמויות, דרך המראה של התפאורות, ורק אחר כך נוספה העלילה. אז רגע, בשביל מי שאולי מתכנן להצטרף עכשיו לסאגה הזאת דרך הגרסה המחודשת, אתה יכול בשני משפטים להסביר לנו מה בדיוק קורה שם? זה מתרחש ביקום אחר, כמובן, כמו מגוון הסרטים שיש לנו היום, שסרט מדבר עם סרט ומתכתב. קריסטל שמתפוצץ גורם להופעתם של שני סוגים של שבטים, הטובים והכמובן הרעים, זה הסקטשיז, שזה צריך בובות, הנה, אבל רואים אותם כרגע, ונער, אפילו לא נער, גלפלין צעיר בשם ג'ן חושב שהוא האחרון שנשאר בעולם, ומורו אומר לו שבעצם המשימה שלו היא למצוא את הקריסטל, את החתיכה החסרה, ולהביא את ההרמוניה ואת השלום לעולם. הוא יוצא למסע, הוא פוגש עוד בת דמותו, עוד גלפלין בשם קירה, ויחד בסופו של דבר הם צריכים לחבר את היינג ואת היינג. אבל הסדרה שעולה בנטפליקס... היא פריקוול? היא פריקוול, כן. הולכת אחורה. כן, לג'ים הנסון היה רצון לעשות את הסיקוול, את סרט ההמשך, ולא הספיק. היו כאלה דווקא שלא קשורים למשפחה, אבל שניסו לעשות את הסיקוול ועבדו עליו מ-1985, במשך כמה שנים עד שהרעיון נפל, אבל מזה נולדה סדרת קומיקס. כלומר, יש רומן המשך לקריסטל האפל, יש סדרת קומיקסים, ואחד הכותבים של הקומיקס הוא גם בין הכותבים של הסדרה עכשיו בנטפליקס. ומה אנחנו יכולים ללמוד מההימור הזה של נטפליקס ללכת על זה? נגיד שברקע יש מאבק של הסטרימינג בין נטפליקס לדיסני על תכנים באופן כללי לילדים, והם בוחרים להמר על זה דווקא הקיץ, כי... אין לי מושג. אני אחכה לראות. הם יורים לכל הכיוונים? הם שחררו עד היום רק שלושה טריילרים, אחד הרשמי ושניים של המייקינג אוף, ועוד אחד סרטון שבהם מרק המיל, שהיה אחד מכוכבי מלחמת הכוכבים, ומדבב עכשיו את אחד הדמויות בדארק קריסטל.
נותן איזושהי דוגמה ממש במסורה, את ההכרזה על העלאת הסדרה הם עשו ב-36 שנה בדיוק אחרי שיצא הסרט. זה נראה מבטיח מצד אחד, מצד שני, כבובנאי צעיר, הסרט מאוד השפיע עליי, אבל אני לא מחובבי החפירה בתוך הנוסטלגיה, ולכן יש סיכוי שאני אדגום את הסרט מקצועית, אבל אני לא יודע כמה באמת אני אהנה ממנו. זה ממש שגרם לך להתחיל ולהתעסק במקצוע הזה, או שכבר היית בפנים בשלב הזה? לא, אני קוללתי בילדותי. כבר הייתי ממש בשלבים של המעבר המקצועי, אבל זה בהחלט פתח את האופק. אני חושב בדיוק כמו שהעיצוב של בריאן פורד דיבר אל ג'ים הנסון, שאת רגילה לראות חבובות שהן יצורי ספוג, פרוותיים, נחמדים כזאת או אחרת, עם סריטה כזאת או אחרת, ופתאום בא הקונטרה, האפל, זה עושה משהו. מסקרן. ולמרות זאת יש בזה משהו נאיבי, לא כמו שאפשר לראות בהרבה מאוד סרטים היום, שכשעומדים על בובות אז מדברים על סקס ועל אלימות בוטה, וכל מיני דימויים כאלה, כדי לדבר על הקהל העכשווי, בקריסטל האפל עדיין יש משהו מהנאיביות. אילן סביר, תודה רבה שבאת אלינו הלילה, היה כיף. כיף גדול. התחזית בחסות. סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה. הבית שלך. מחר, גם ברביעי, לא נרגיש שינוי ניכר במזג האוויר. בחמישי, כן, עלייה קלה בטמפרטורות, ובסוף השבוע תורגש הכבדה בעומס החום, בעיקר בהרים ובפנים הארץ. התחזית בחסות. סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה. הבית שלך. והלילה בפינתנו תמונה ביום, מהדורה מיוחדת, תמונה גנובה ביום. כן, זה קיר ריק, כי זה מה שנדמו לראות עובדי מוזיאון הלובר בפריז ב-23 באוגוסט 1911, השבוע לפני 108 שנים. וזה מה שהיה חסר על הקיר. המונליזה, הציור המפורסם של ליאונרדו דה וינצ'י, שמוצג במוזיאון מ-1798. לאן נעלמה המונליזה? ובכן, למטבח של האיש הזה, וינצ'נזו פרוג'ה. הוא צבא איטלקי שעבד בלובר. הוא ניצל את השמירה הלקויה, גנב את היצירה, החזיק אותה במטבח, מטבח דירתו בפריז, שנתיים שלמות, נתפס כאשר ניסה למכור אותה לסוחר עתיקות בפירנצה באיטליה. קו ההגנה של פרוג'ה במשפט, חשבתי שנפוליון גנב את היצירה מאיטליה, לכן רציתי להשיב אותה למולדת. זה די עזר לו האמת, הוא נשלח לשנה בלבד בכלא, בעיני איטלקים רבים מאוד נתפס כגיבור לאומי, והמונליזה היא כבר גיבורה בינלאומית. Criminologically speaking, it's not doing anything particularly distinctive or interesting, but its impact internationally, thanks to the dissemination of its story in the international news media, catapults the Mona Lisa from being a very good painting by a reasonably well-known Italian Renaissance painter into being an international icon, recognizable to anyone, whether or not they had an interest in art before. הסיפור שמראים לציור, זהו, ככה סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רמי נוימרק בעברית, כתבו לנו שם בבקשה. נקרא, נגיב, נפנים, בפתיחה. חוץ מזה, חדשות הלילה מחכה לכם בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. כל התוכניות. לעדכונים שוטפים, עקבו בבקשה אחרי כאן חדשות בטוויטר. אנחנו ניפגש כאן גם מחר ב-10:30 בלילה, עכשיו, גאולה ולונדון, לילה טוב.